זה קורה בסביבות השעה 9 בערב בלב המועצה האזורית עמק חפר, 5 דקות מנתניה. ניצול שואה בן 82 חוזר לביתו, שומע רעשים ואז מגלה את שני הפורצים, תושבי נפת אולקרם בשנות ה-30 לחייהם. הוא יורה בשניהם, אחד מהם מת במקום והשני מצליח לברוח. הוא מתרחק מהמקום כ-200 מטרים, ואז כשהוא פצוע, עוצר אותו שוטר. תודה לאל שהיה לו נשק והוא השתמש בו ועשה את מה שהוא עשה. אולי תלמד לקח כמה גנבים, כי הם חוגגים כאן. בבית יצחק אין כמעט לילה שקט. לא שם ולא בשאר היישובים במועצה האזורית עמק חפר. פריצות, גנבות ואיומים הם עניין שבשגרה. לביאה הרשקוביץ, תושבת המקום, משחזרת באוזנינו את רגעי האימה שחוותה אף היא בתוך ביתה שלה. חתכו לי סורגים ושנכנסתי הביתה, תקפו אותי ועזקו אותי, את בעלי, וסגרו לנו את הפה עם מדביקה, ועד שרוקנו מה שהם רצו לרוקן ועזבו אותנו להנחות. למזלי בעלי הצליח איכשהו לזחול ולהשתחרר מה... אזיקים, ויצאנו בחיים העניין, עם מזקים גדולים מאוד. 132 תלונות על פריצה לבתים נתקבלו בשנה שעברה במשטרה רק מיישובים במועצה האזורית עמק חפר. 70 רק בחצי השנה האחרונה. אבל התושבים והתושבות באזור סיפרו לנו שהתלונות לא עוזרות. הם אפילו הקימו משמר אזרחי, אבל גם זה לא מצליח לטפל בפורצים שחודרים לבתיהם בכל יום. כל יציאה מהבית לכמה שעות, מלווה בחרדה, שכאשר נחזור, נמצא שוב פעם את הבית פרוץ. ולא פרצו לנו פעם ראשונה, פרצו פעמיים כבר. וגם אם תופסים אחד, אז יש לו מה להגיד. הוא אומר, תשמע, אנחנו יודעים מאיפה אתה גר, אם אתה הולך למשטרה עכשיו, אז אנחנו נטפל בך. כשסוף סוף כבר תופסים מישהו, אז בדרך כלל הוא עובר בדלת מסתובבת, נכנס, אין מספיק זה, אין מספיק ככה, אחרי חודשיים, שלושה, הוא מוצא את עצמו חזרה בבית. שלא למצלמות, סיפרו לנו היום שהפורצים שנורו אמש הם מראשי כנופיות הפשע באזור. הגבר שנורה למוות, כך נודע לנו, היה אחראי לתכנון אין ספור פריצות. המשטרה אישרה שלשניהם עבר פלילי עשיר. עוד נמסר מהמשטרה כי הצליחה להוריד את שיעורי הפשיעה בעמק חפר ב-47%.